אני לא אשכח את זה. ראיתי את אחת מתוכניות הריאליטי בתחום המוזיקה, עלתה לשיר בחורה צעירה בשם שיראל ביטן. המוזיקה התחילה להתנגן, ומופיע לה מרקע מלבן שבו נהוג לכתוב מי כתב את המילים ואת הלחן של השיר, והנה כתוב מילים ריבי אברהם בן עזרא. לחן מאיר בנאי. ממש הייתה לי צמרמורת, שיר שנכתב לפני כ-1,000 שנה, מושר בצפיית צי בערוץ מסחרי בישראל. זה גרם לי לטעות, האם יש שיר כלשהו שנכתב היום שיושר עוד כ-1,000 שנה? האם יש עוד שירים כמו אדון עולם או כי יש מרע שבת שיושרו עוד 1,000 שנה? היום מקוללוש הפרק שעוסק בשירת ספרד בימי הביניים, מה שמכונה תור הזהב. התקופה הזאת התייחדה בפריחה עצומה גם של השירה העברית וגם של עולם הלשון, וחשוב לציין שכל זה קרה בתקופה שלא דיברו עברית כלשון שפתם. על מאפייני לשון הפיוט בספרד ועל המצאת המשקל העברי, מה זה בכלל המשקל העברי, על המונח בית בשיר של לקוח מאותה תקופה, מונח שהומצא אז, ועל עוד דברים מעניינים בפרק היום בקוללושה עם הפרופסור אפרים חזן. פתיח ומתחילים. אתם על קוללושה, העסקת הראשון בעולם העוסק בשפה העברית. מגיש ירעם נתניהו. שלום, ברוכים הבאים לקוללושה.